ויהי דבר אדוני אל יונה בן אמיתי לאמור, קום לך אל נינווה העיר הגדולה, וקרא עליה כי עלת רעתם לפניי. ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני אדוני, וירד יפו וימצא אונייה בתרשיש, ויתן שכרה וירד בה לבוא עמהם תרשישה מלפני אדוני. ואדוני הטיל רוח גדולה אל הים, וייסע גדול בים, והאונייה חישבה להישבר. ויראו המלאכים ויזעקו איש אל אלוהיו, ויטילו את הכלים אשר באונייה אל הים להקל מעליהם. ויונה ירד יקטי הספינה, וישכב וירדם, ויקרב אליו רב החובל, ויאמר לו מה לך נרדם, קום קרא אל אלוהיך, אולי יתעשת האלוהים לנו ולא נאבד. ויאמרו איש אל רעהו, לכו ונפיל הגורלות ונהדיה ושלמים הרעה הזאת לנו. ויפילו גורלות, ויפול הגורל על יונה. ויאמרו אליו, הגידה נא לנו באשר למי הרעה הזאת לנו, מה מלאכתך ומאין תבוא, מה ארצך ומזה עמך. ויאמר עליהם, עברי אנוכי ואת אדוני אלוהי השמיים אני ירא, אשר עשה את הים ואת היבשה. ויראו האנשים יראה גדולה, ויאמרו אליו, מה זאת עשית? כי ידעו האנשים כי מלפני אדוני הוא בורח, כי הגיד להם. ויאמרו אליו, מה נעשה לך? וישתוק הים מעלינו, כי הים הולך וסוער. ויאמר עליהם, שאוני ותלוני אל הים, וישתוק הים מעליכם, כי יודע אני כי ושלי השר הגדול הזה עליכם.
ויחתרו האנשים להשיב אל היבשה, ולא יכולו, כי הים הולך וסוער עליהם. ויקראו אל אדוני ויאמרו, הנה אדוני אנחנו ודע בנפש האיש הזה, ותיתן עלינו דם נקי, כי אתה אדוני כאשר חפצת עשית. ויישאו את יונה ויטילו אל הים, ויעמוד הים מזפו. ויראו האנשים יראה גדולה את אדוני, ויזבחו זבח לאדוני, וידרו נדרים.